מדיטציה צלילים. אירוחים ייחודיים וצלילים רב-מימדיים. להאזנה באוזניות בלבד. דרור רדה. ערב טוב לכולם, חג ניסים שמח. ולכבוד חג האור, הערב אנחנו נמשיך ונתחבר למרכזי האנרגיה שלנו. במדיטציה צלילים מיוחדת ורב-ממדית ברדיו מהות החיים ובקבוצת מדיטציה צלילים בפייסבוק. אז קוראים לי דרור, ואני משדר לכם בשידור חי כאן, גם ברדיו, גם בפייסבוק וגם ביוטיוב. מי ששומע ברדיו יכול גם להצטרף לנו בפייסבוק ולראות. את המדיטציות אני יוצר כאן ומנגן בשידור חי יחד איתכם. אז מי שיצטרף בפעם הראשונה, אז קודם כל ברוכים הבאים. כולם יכולים לתרגל מדיטציות צלילים ואין צורך בניסיון קודם. וגם חשוב שתדעו שבעצם במדיטציה אין מטרה להצליח או להיכשל, אנחנו פשוט לוקחים הפסקה ונרגעים. את המדיטציה אני מעביר לכם באמצעות הראש הזה, שזה לא פסל, אלא מיקרופונים שיש פה בתוך האוזניים שמדמים את השמיעה האנושית, ולכן מומלץ להקשיב עם אוזניות. אם שמתם אוזניות, אתן לכם הדגמה. אגב, הערב אנחנו ננגן על קערות טיבטיות במדיטציה. אתם לא רואים אותם פה בתמונה, אבל אתם תשמעו אותם היטב. הנה, אתן לכם הדגמה. אוזן ימין. מאחורי הראש, מצד שמאל, מעל הראש, מקדימה, והופ, נגמר. כן, אז בוא נראה שהכל בסדר. רק שנייה. זהו. מעולה. טוב, אז כמו שאמרתי, אנחנו ממשיכים הערב לתרגל עבודה עם מרכזי אנרגיה. אנחנו ככה היה כמה חלקים למדיטציה הזאת. במדיטציה הקודמת מיקדנו את תשומת הלב שלנו במרכזי האנרגיה השונים בגוף, וגם בחלל שמסביבם. גם השתמשנו בקול שלנו בכדי להדהד עם הקול את מרכזי האנרגיה ולהפעיל אותם, ממש להרגיש אותם בגוף. וגם במדיטציה האחרונה הוספנו כוונה וסימנים בכדי באמת לשלוח מסר מאוד מאוד ברור לכל מרכז אנרגטי. הערב, בנוסף למה שהוספנו בחלק א' וב', אנחנו נוסיף גם התמקדות בנשימה. נשים דגש על הנשימות בשביל לייצר יותר אנרגיה, לנשום מהבטן התחתונה עד קצה הראש. אנחנו נעשה נשימות קצת יותר איטיות. וגם בסוף, בנוסף ל8 מרכזי אנרגיה שנעבור, אנחנו גם נתמקד במרכז ובאנרגיה שמסביב לגוף. בעצם יש לנו סוג של מעגל אנרגטי שנמצא, אפשר להגיד, אם אנחנו פותחים את הידיים, זה פחות או יותר ההיקף שלו. אם אנחנו כסים את הידיים מקדימה, זה פחות או יותר השדה האנרגטי האישי של כל אחד. ואנחנו נמקד את תשומת לב שלנו בספייס שמסביבנו. טוב, אז כבר דיברתי, כבר אני קצת טיפה אחזור על זה, אבל באמת כמה זה ממש נושא ממש ממש חשוב להכניס כוונה בעצם למדיטציות צלילים. כי מה שקורה במיוחד עם הקערות טיבטיות שאנחנו מקשיבים להם, יש להם מין, אפשר להגיד, סוג של הדהוד יחד עם קצב. ובעצם ההדהוד הזה מכניס את המיינד שלנו לסוג של לגלה מוח יותר איטיים,
וזה בעצם שאנחנו בגלי מוח יותר איטיים, בעצם באלפא ובתטא, אנחנו בעצם יש לנו גישה למערכת ההפעלה שלנו, ואז אנחנו יכולים ליצור קשרים חדשים במוח, ובכלל במרכזי האנרגיה, לכל מרכז אנרגטי יש לו מיינד משלו, ושאנחנו בעצם מוסיפים כוונה, או איזשהו סמל, לדוגמה peace of mind, או לדוגמה לב, אהבה, אז אנחנו בעצם מאפשרים לכוונה הזאת לחלחל בצורה אוטומטית לכל מרכז אנרגטי. אז כל פעם שאתם עוברים מרכז ועוד מרכז ועוד מרכז, אתם יכולים לבחור סמל אחד או איזושהי כוונה, אפילו אפשר להגיד את זה במילים, אהבה, זוגיות, ניסים, בריאות, כל דבר, אתם פשוט חושבים על המילה או על סמל שמייצג אותה עבורכם, כמו לב עם כנפיים או כל דבר, ואתם עוברים ומכניסים את הסימן הזה, את הסמל הזה, את המילה הזאת, וזה בעצם הכוונה שאתם בעצם מתכנתים מחדש את המרכז האנרגטי הזה. אנחנו נעבור מרכז אנרגטי אחד אחרי השני, ופשוט אפשר לדמיין, אפשר גם להחליף כוונות תוך כדי, וזהו, בכללי התפקיד שלכם במדיטציה, כמו בכל מדיטציה שאני מעביר לכם, זה למצוא מקום נוח ושקט, אפשר לשכב, אפשר לשבת, מה שנוח לכם, למקם את הגוף שלכם בנוחות ולעצום עיניים או לשים כיסוי עיניים או משהו על העיניים, פשוט המטרה של זה למקד את תשומת הלב שלנו פנימה ולא החוצה. זה בסדר וגם טבעי אם עולות מחשבות אחרות תוך כדי, אם אתם שמים לב לזה פשוט תעבירו את תשומת הלב שלכם בחזרה, בחזרה לצלילים, בחזרה לכוונה, בחזרה למרכז האנרגטי. אז יאללה, אז בואו נתחיל. אנחנו נעלה בעצם מרכז אנרגטי אחד אחרי השני. כל פעם הסימן לעבור בין מרכז אנרגטי, אני גם אנחה אתכם וגם כל פעם יצא צליל אחר של קערה. אני גם אתפוס את ההדהוד של כל קערה. אתן לכם דוגמה. שתעדד בזמן יותר ארוך באמצעות מכשיר מיוחד שיש לי, וזה הכל. אנחנו נעלה פשוט מרכז אחרי מרכז אחרי מרכז. כמו שאמרתי, כמו שהסברתי, אנחנו מרגיעים את גלי המוח שלנו, אנחנו ממקדים את תשומת הלב בכל מרכז אנרגטי, אנחנו מברכים אותו, אנחנו מוצאים אותו, אנחנו מעלים את הסמל או את הכוונה שלנו פנימה, ובסוף, בסוף, בסוף אנחנו נתמקד בכל האנרגיה שיש לנו מסביב לגוף. טוב, אז רק בקצרה, מרכזי האנרגיה הם, אחד, בסיס, עמוד השדרה, למטה למטה, המרכז האנרגטי השני הוא קצת מתחת לטבור, השלישי הוא בבטן, איפה של המעיים, על זה מדברים שאומרים תחושת בטן, כי יש ממש מרכז אנרגטי פה שאנחנו יכולים להרגיש דברים, יש לו מיינד משל עצמו, יש לנו את הלב, שאנחנו מרגישים דברים דרך הלב, גם לו, יש אנרגיה, יש לו מיינד ומחשבות משל עצמו, יש מרכז הגרון, פה אנחנו מבטאים את האנרגיה, אם זה האנרגיה של הלב, אנחנו מבטאים אותה דרך הכל, זה המרכז החמישי, יש את ההתבלוטת האצטרובל, שיושבת בדיוק מאחורי הראש, בין הגרון, למאחורי הראש, יש בלוטת האצטרובל, שזה סוג של אנטנה כזאת שמחוברת נורא לאנרגיה ולמידע שמסביבנו, ויש את בלוטת יוצרת המוח שיושבת פה, בתוך בין הראש, מהקדימה, העין השלישית לבין המרכז, למרכז הראש, ובעצם המרכז האנרגטי השמיני נמצא בערך 30-40 סנטים מעל הראש, יש פה עוד מרכז אנרגטי שמיני, ואחרון, ושם אני אנגן לכם עם הקערה הגדולה. הוא מסביב, ממש מסביב לכל הגוף שלנו. אני גם מסובב את הקערה מסביבכם, ככה שתשמעו את כל הצלילים מגיעים מסביב. זהו, אז תרגישו חופשי באמת לחקור, גם אם הקול שלכם, אם בא לכם להדהד את הצלילים של הקערה, או כל ציל אחר, זה לא חייב להיות בדיוק הציל של הקערה, אז תרגישו חופשי לחקור גם אם הקול שלכם. טוב, אז נשים איזשהו טנפורה,
המדיטציה תארוך בערך 20 דקות. טוב. אז זהו, מתחילים. אפשר להתמקם. לעצום עיניים. לשים את הפלאפון בצד. זה נורא מפתה לראות, אבל אתם יכולים לראות גם אחרי זה. יש הקלטה של השידור. אז כרגע שימו את הטלפון בצד. תעצמו עיניים. ולאט לאט תעבירו את המודעות שלכם מהמחשבות אל הלב. המרכז האנרגטי הרביעי, אפשר לשים יד על הלב, להרגיש את הרטט בגוף, את הפעימות לב. ניקח נשימה עמוקה, נספור עד 5, ונוציא ספירת 5, ספירת 5. ניקח עוד נשימה עמוקה, יותר איטית, נספור עד 5. ונוציא את האוויר, ספירה עד 5. ניקח עוד נשימה עמוקה, נספור עד 5. ונוציא לאט לאט. והפעם אני רוצה שתיקחו נשימה עמוקה מאוד מאוד לתחתית האגן, לקצה עמוד השדרה, ותרגישו את האנרגיה איך שאתם נושמים עולה עד הקצה של הראש, ממש תעלו ותחזיקו את האוויר, שהאוויר ממש יעלה עד לקצה של הראש ותחזיקו את האוויר. ותוציאו. ועוד פעם, תיקחו נשימה עמוקה עמוקה לאגן, ממש לתחתית עמוד השדרה. תרגישו את כל השרירים ככה מתכווצים, את הבטן, ממש להיכנס את כל האיברים, להעלות את כל האנרגיה לראש ולהחזיק. ולהוציא את האוויר. פעם נעשה אותו דבר, רק נשתמש בקול בשביל להוציא את האוויר. ניקח נשימה עמוקה, ממש נכווץ את כל השרירים בגוף. ניקח נשימה עמוקה מלמטה, נכווץ את השרעפת, את הבטן. נעלה את האנרגיה למעלה. ונוציא צליל של אנחה. נעשה את זה עוד פעם, פעם אחת. ניקח נשימה עמוקה. נכווץ את כל השרירים. נכניס את האוויר עמוק עמוק עמוק. עד למעלה. נחזיק, נחזיק. ונוציא צליל של הנחה. מצוין. נרגיע קצת את הגוף. נרפא את הראש. נרפא את הסנטר. נרפא את הלסת, את
הלשון. נשחרר את הצוואר, את הכתפיים. נרפא את הגב. אפשר לפתוח את הידיים לצדדים. נשחרר את הרגליים, ממש נשקע לתוך המזרון. ונעביר את תשומת הלב שלנו לצלילים, לצלילים של הטמפורה. אחרי שהרגענו את הגוף, נטענו קצת באנרגיה. נעביר את תשומת הלב שלנו למרכז האנרגטי הראשון, לבסיס עמוד השדרה. נמצא אותו נרגיש אותו בגוף. נרגיש את החלל מסביב. נתחבר אליו. נמקד בו את תשומת הלב שלנו. אפשר לחשוב שוב על הכוונה, על הסמל, על מילה, ובעזרתך לברך את המרכז האנרגטי הראשון, קצה עמוד השדרה. תשארו מחוברים אליו. נעבור למרכז האנרגטי השני, לטבור, קצת מתחת לטבור. ממש תמקדו את תשומת הלב שלכם שם. כל מה שמסביב לטבור, יש שם חלל, יש שם אנרגיה, תרגישו אותה. תחברו אליה. תישארו מחוברים אליו, למרכז האנרגטי. תמקדו את תשומת הלב קצת מתחת לטבור. אפשר גם עם הקול. נשלוח לשם צליל. אפשר גם במחשבה פשוט למקד את תשומת הלב שמה.
שהמחוברים, ולברך את המרכז האנרגטי השני. לחשוב על סמל, מילה או כוונה. וממש לתכנת מחדש את המרכז הזה. כל דבר שהוא בעל משמעות עבורכם. תשאירו את תשומת לב שלכם ממש קצת מתחת לטבור. נעבור למרכז האנרגטי השלישי בבטן. איפה שיש תחושת בטן באותו מקום. ממש בחלל של הבטן. תמצאו אותו. תרגישו אותו. שערו מחוברים אליו. תמקדו שם את תשומת הלב, תרגישו. באותו מקום שמרגישים את תחושות הבטן. תמקדו שם את תשומת הלב, תרגישו את האנרגיה, אפשר גם עם הקול. תברכו אותו. אפשר לחשוב על סמל, אפשר לחשוב על מילה או על כוונה. ולמקד את תשומת הלב בבטן, בחלל שמסביב. נעבור למרכז הרביעי, ללב. נמצא אותו. נרגיש אותו. כשאנחנו מתמקדים בלב, הלב נפתח, אנחנו מרגישים אהבה. אנחנו סולחים מהלב. שם מגיע חוכמת הלב. תרגישו אותו, שערו מחוברים אליו, כל החלל שמסביב ללב. תמקדו שם את תשומת הלב שלכם, תשומת הלב. תחשבו על סמל ומילה או כוונה. ותמקדו שם את האנרגיה שלכם במרכז הלב. אפשר גם עם הקול. אפשר עם הצליל אה להרגיש את הלב.
נעבור למרכז האנרגטי החמישי, למרכז הגרון. נמצא אותו, נרגיש אותו. זה המרכז ממנו אנחנו מביאים, משם אנחנו מדברים, מפיקים את הקול שלנו. גם אפשר להרגיש אותו עם הקול. הקול. קול. להרגיש אותו פה, את מרכז האנרגטי החמישי שלנו. תשארו מחוברים אליו. תמקדו את תשומת הלב שלכם במרכז האנרגטי החמישי, הכל. אפשר לחשוב על סמל, או מילה, או כוונה, ממש לתכנת את המרכז האנרגטי הזה, לברך אותו, לברך אותו יחד עם הכוונה שלכם, וכל מה שתרצו. נשאר מחוברים אליו. נעבור למרכז האנרגטי השישי, בלוטת האצטרובל יושבת ככה בין הסוף של הגרון למרכז הראש מאחורה. נסו להרגיש, לחפש אותה. זה בלוטה קטנה, יש לה תפקיד מאוד מאוד חשוב לסנכן, לסנכן את המיינד עם הגוף, את המוח עם כל הגוף. אסור למצוא אותה, היא קטנה ואפשר להרגיש אותה. תמצאו את המרכז הזה, תרגישו אותו. אפשר אולי עם הכל להרגיש, אפשר עם העברה. אפשר לשלוח את הצליל הזה אותה בלוטה. תמצאו אותה, שערו מחוברים אליה, תמקדו את תשומת הלב שם, תחשבו על סמל, על הכוונה או על מילה. תברכו את המרכז האנרגטי הזה בכל טוב. נעבור למרכז השביעי, לבלוטת יוטרת המוח באמצע של הראש, פה בין העיניים לבין המרכז של הראש, מאחורי הראש. תמצאו אותה. תרגישו אותה. אפשר גם עם הכל. כל ציד שיוצא לכם, תנסו לשלוח אותו לבלוטה, להרגיש אותה. להרגיש את החלל מסביבה, להתחבר אליה, להשאיר את תשומת לב שלכם ממוקדת.
אחרי סימן, על כוונה, על מילה. תברכו אותה, תברכו את המרכז האנרגטי, השפיעי. ונעבור למרכז האנרגטי השמיני, 30-40 סנטים מעל הראש. מה שדמיינו את המרכז הזה, תעשו להרגיש אותו, תמקדו את תשומת הלב שלכם שמה. תישארו מחוברים, משם אנחנו מקבלים מידע, משם אנחנו מקבלים רעיונות. משם אנחנו מתחברים אחד לשני ולאנרגיה של היקום. תמקדו שם את תשומת הלב שלכם ותחשבו על סימן, על סמל, על מילה או על כוונה. תברכו את המרכז הזה בכל טוב. עכשיו תהיו מודעים לחלל מסביב לגוף שלכם. תרגישו אותו. שימו לב אליו. שימו לב לעצמכם. תמקדו את האנרגיה שלכם. תרגישו את האנרגיה שלכם מסביבכם, תמצאו אותה, תירגעו לתוכה, תיכנסו לתדר של האנרגיה שלכם. אפשר עם הכל. תרגישו איך היא גדלה מסביבכם. תרגישו איך היא שומרת עליכם. תחשבו על כוונה, על סימן, על מילה. תברכו את האנרגיה שמסביבכם, תנו לה לחזק אתכם. תתמקדו, תתחברו, תרגישו את האנרגיה עוברת בתוך הגוף, בפנים. תרגישו את האנרגיה מסביב לגוף, בחוץ. קחו נשימה עמוקה. תוציאו. קחו נשימה עמוקה. ותוציאו. קחו נשימה עמוקה.
נשימה עמוקה ותוציאו, ממש תנוחו לתוך האנרגיה, תשקיעו לתוכה. לאט לאט תחזרו לתחושות הגוף. אפשר להזיז את הרגליים, להזיז את הידיים, להרגיש את האנרגיה עופרת לתחושה. אפשר לקחת עוד נשימה עמוקה ולשחרר. לשחרר את כל מה שאתם לא זקוקים לו. לזמן ניסים לתוך החיים שלכם. ניסים קורים כל הזמן. אנחנו רק צריכים לשים לב אליהם. אנחנו נסיים בהודעה עמוקה. הודעה עמוקה ותודה לכל הניסים והנפלאות שקורים לנו כל הזמן, בכל רגע. נגיד תודה. נגיד תודה. נמלא את הלב שלנו באהבה, בהוקרת תודה, בקבלה. בקבלה. כך שכל כוונה, כל כוונה, תנגשם ותקרה. נודה כל דבר שבחיים שלנו, שקורה ומתגשם, לכל החברים, לכל המשפחה. נאחל לכולם בריאות, נאהב את כולם, נהיה אדיבים אחד לשני, ונחגוג את האור, נחגוג את הניסים. אני מאוד אשמח אם תכתבו לי, תכתבו לי בתגובות איך אתם מרגישים. אם בא לכם לשתף בכוונות שלכם, אני מאוד מאוד אשמח. אני יוצא לשבועיים חופשה, אני אחזור לאחר מכן. אני מזמין אתכם לתרגל במיוחד את השלוש מדיטציות האחרונות, שוב ושוב. יש הקלטה שלהם גם בקבוצת מדיטציות צלילים וגם ביוטיוב וגם ברדיו מהות החיים וגם בפייסבוק. אפשר למצוא את ההקלטות, הם שם בשבילכם, כדי שתוכלו לתרגל ולהרגיש. אז בזמן שלא יהיה, אני מזמין אתכם לתרגל ולחזור אליהם, ולכתוב לי שוב ושוב מה השתנה, איך אתם מרגישים. הפידבק הזה מאוד מאוד עוזר לי, עוזר לנו, לכולנו. אז זה הכל, שיהיה לילה טוב. חלומות פז, שינה טובה וחג שמח לכולנו. להתראות.